הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. קריית שמונה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן הערב הזה בקריית שמונה, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. שיעור שני שלי בקריה, שיעור שני שלי אחרי שיעור ראשון מאוד מרגש, מאוד מחזק. אני בעצמי ככה התחזקתי וקיבלתי, כמו שאומרים ככה, תגובות טובות, פידבקים טובים. אנשים שהבינו את המוסר, השיעור הזה לא צולם, אבל הוא מחר יעלה משיעור שצולם בירושלים, שנקרא חמץ ומצה, העובש של הלחם, עם כל מה שהוא התקלקל, ועם כל מה שהוא כבר התייבש, ועם כל מה שהוא כבר מסריח, בסופו של דבר אנטיביוטיקה ורפואה עושים מעובש. תראו בוויקיפדיה, פניצילין, זה שם האנטיביוטיקה. איך המציאו? לא המציאו. גילו את האנטיביוטיקה. על ידי מה? על ידי שהיא ריפתה את החיידקים, על ידי שהיה שם לחם שהתייבש ונהיה עובש. שהעובש הוא בעצם התרופה למחלה. ומוסר גדול מאוד על בעלי תשובה, אנשים שהיו, ראו, התקלקלו, החמיצו בדרך, עשו שטויות, הם בעצם אהבת השם הכי גדולה. אם הם עזבו את הכל, אם הם שרפו את הכל, הם בעצם המצה הכי מבורכת. ושיעור ארוך ומדהים ומרגש ומיוחד, שמי שרוצה בעזרת השם לראות את השיעור הזה, דרשתי אותו מקודם בקריית שמונה, למי שהיה, השתבח שמו לעד, כדי שבאמת התחזקנו, ולמי שלא, יוכל כבר מחר לראות אותו, הוא עולה בשידור מחר בשעה 21:00 בעזרת השם, בערוץ היוטיוב שלנו. קהל קדוש, אבל כאן בשיעור השני שלי בקריה בחרתי נושא שהוא רגיש לי, הוא מיוחד לי, אני לא אעריך יותר מדי, אבל זה נושא שאני מאוד רגיש אליו. אני רגיש לילדים שלי. הבן שלי הקטן נמצא כאן איתנו לידו שלי, ויש הרבה אנשים שטוענים שאני אובססיבי מדי לילדים שלי. יכול להיות שהם צודקים. יש כאלה שטוענים שאני יותר מדי קשור בילדים שלי. יותר מדי כל דבר, הילדים, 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 הילדים. ואני רוצה להגיד להם שאני לא מתנצל על זה. כן, אני אובססיבי לילדים, אני אוהב את הילדים, ואני חושב שכל אבא בישראל, כל הורה בישראל, כל הורה בעולם, צריך להרגיש קשר לילדים שלו. קשר מיוחד שאי אפשר להפריד ביני לבינם. כי לצערי בדור הזה, כמו שאומרת הגמרא, יהיה דור שאנשים יהיו אנוכיים. ידאגו לעצמם, יעשו רצון עצמם, את רצון שלהם. לא יחשבו מה זה משליך על הילד. מה שעכשיו אני עושה, איך מחר זה יעבוד על הילד. מה שעכשיו אני פועל, איך מחר זה, איך ירגיש הילד.
וכך אומרת התורה, בכל דבר ודבר צריך האבא והאימא, צריכים ההורים להיות אחראים, שבכל צעד שעושים בחיים ודאי שמשפיעים הם על הילדים. כל צעד שאתה עושה אתה משפיע. אני עכשיו הולך לאיזה מקום הבן שלי, הנה כמו לכאן, באתי לכאן, יותם רש זה הבן שלי, ישר שם אותו לידו ואוהב אותו ומחבק אותו. באתי לגיגס אנטריקוט, איך שעומרי ראה את הילדים שלי, חיבוקים נשיקות, למה? למה? הוא אוהב את אבא שלהם, אז הוא יאהב גם אותם. מחר אתה רואה ילד שאתה שומע שאבא שלו זה אחד לא אהוב, לא רצוי, עושה רע, מערה לאנשים, אז אתה אומר, זה הבן של פלוני, אתה לא אומר, אתה מתייחס אליו בהתאם. למה? כי הפעולות של ההורים משפיעים על הילדים. כל דבר ואדם, כל דבר ודבר שאדם עושה בחיים, זה משפיע על הילדים. בין השם הטוב שלך, זה משפיע עליהם. בין המעשים הטובים שלך, זה משפיע עליהם. מחר יראו את הבן שלך, יגידו לבן שלך, תגיד לאבא, אתה יודע, תמסור לו דש מפלוני. תגיד לו שבזכותו היה לי פסח. מה אבא שלך עשה? אבא שלך נתן סל מזון למישהו. אז הבן מקבל על זה כבוד, מקבל על זה תגובות טובות, מקבל על זה ערך, הוא מקבל על זה איזושהי חשיבות בעולם. יש אנשים מחר הולכים ברחוב ואומרים, מסמנים בה באצבע, אתה יודע מי זה, זה הבן, אבא שלו עושה ככה וככה. זה ככה וככה? מחר מחרתיים מגדל הילד יבוא לאיזה מקום ויגידו לו, מה, אתה יודע מי, אתה יודע מי זה אבא שלך? אבא שלך הרס לי את החיים, אבא שלך הרס לבן שלי את החיים. הפעולות של ההורים, מעשה אבות סימן לבנים. והיום לא באתי להרחיב פה על, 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 על השם טוב, על המעשים הטובים שלנו, אלא על הפעולות שאנחנו צריכים לעשות כלפי הילדים שלנו. וככה אומר הספר הקדוש שמביא על חינוך הילדים, ואומר הרב, כל אבא ואמא חייבים תמיד לרסן את עצמם, להיות מופת בהתנהגותם האצילה והמנומסת כלפי ילדיהם, וכלפי הסביבה שמהם ודאי לומדים כלפי מעשיהם. ילד שרואה את אבא שלו מתנהג בצורה חביבה, ילד שרואה את אבא שלו מתנהג בצורה מתוקה לאנשים, לא מדבר כמו איזה עבריין, לא מדבר כמו איזה צעצוע, לא מדבר כמו איזה אחד שהעולם שייך לו, שם פה הוגו וחושב שהוא בוס, והוא טמבל שלא ברא השטן. מה זה, מה זה? יש אדם נכנס למסעדה וכולם, מה, פלוני, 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 כבוד מדומיין, יודעים, זה רשע מרושע. מפחדים ממנו קצת, חוששים ממנו, עושים לו כבוד, יאללה, לא נסתכסר איתו. ויש אחד נכנס למקום וכולם מחבקים ואוהבים אותו, ומחכים שהוא ייכנס, ואחרי שהוא הולך משבחים אותו, ורואים בו בעין טובה. ושילד שלך גודל ככה, הוא גודל נכון. ילד שגודל שאימא מרוסנת, מנומסת, עושה כבוד, הילד הזה גודל נכון. יש בחור, קוראים לו אלירן. יש לו, הוא שותף באושי, אושי חדרה ובנמל תל אביב. והוא מאוד אוהב אותי, גם אני אוהב אותו, מאוד מאוד מאוד. והוא מאוד אוהב את הילדים שלי, השתבח שם הולד, זכיתי, כל החבר'ה שלי סביבי, מאוד אוהבים את הילדים שלי. בהתחלה אוהבים אותם כי זה הילדים שלי, אחרי שהם מכירים אותם, אוהבים אותם גם בלי קשר אליי. ברוך השם. וכל הזמן הוא אומר לי, הרב, אני רואה את הבן שלך הקטן ליד, אני מתמוגג, אני רואה את הבן שלך, אני מתנמס, אני בא לפה, הם באים לפה, באים למתחם, לוויליג', אני מציע להם, אני מדבר איתם, איזה מנומסים. הוא אומר, אני אומר לך את האמת, אני נמס מהם. מה כבר, מה הם עשו? הוא אומר, כל דבר קטן שאני מציע לילד, אלירן, תודה. כל דבר, אני שולח לילד שלך, עכשיו, אני שולח לו איזה, אלירן, תודה, אלירן, אני ממש מעריך את זה, אלירן, אני ממש ככה. ואני אומר לו, אלירן, כמה זה יפה שהוא כזה, כן? אז הוא אמר לי, הרב, הוא למד ממישהו להגיד תודה על כל דבר. עכשיו, הבן שלי היה איתי כל היום. אנחנו עכשיו בתהליך לבחור לו ישיבה. אז השתבח שם הישיבה, אז השתבח שם לקחת היום לשיחה. אני כל הזמן עם הילדים. אתמול סופיה שלי קיבלה שיחה של שעתיים. שלשום ליאור שלי קיבל שיחה של 3 שעות. אתם לא מבינים כמה חשוב לדבר עם הילדים. אתם לא מבינים כמה זה חשוב לעשות שיחה עם הילדים. אני, יש לי שיחה, הנה הבן שלי פה יעיד, יותם. יש לי שיחה עם הילדים שלי פעם, פעמיים בשבוע. לא שיחה של מה נשמע, מה שלומך. אתה יודע, הכל טכני, מכני. שיחה, תעלו לאוטו, נוסעים. לאן? מטיילים. לא יודע לאן. לים, לחוף, לחוף הדייגים. לאיזה קפה, לשיבולת השרון, לאושי אושי. בואו איתי לשיעור.
שם לו מוזיקה בדרך, נשק אותו, מחבק אותו, הילד מרגיש, אני אהוב. אתה סוגר את המוזיקה, אתה מתחיל לדבר איתו, חיים שלי, תקשיב. מה אתה חושב? בוא נעשה רגע. ילד מרגיש שיש לו כוח, יש לו גב, יש לו אבא. אתם לא יודעים כמה זה חשוב. אתם לא יודעים כמה שיחה שלכם, הילדים, יכולה לבנות את הילד, לשנות את ההשקפה של הילד, לתת לו כוח שלא דמיינתם. אני עכשיו יצאתי משיעור בקריית שמונה, כמו שאמרתי, בא לי מידן, הבת של משה לחיאני. והיא באה ואני אומר לה, מידן צדיקה, למה את בוכה? אני פה בשבילך, אמרתי לך, אין לך אבא, אבל כל מה שצריכי, עצה, עזרה, הכל, אני פה בשבילך כמו אבא. אומרת לי, הרב, אני יודעת. אבל היום ככה בשיעור, אומרת לי, הזכרתי באבא שלי, איזה אבא טוב היה לי. ומה זה בכתה? וכאב לי עליה. והיא אמרה לי, הרב, אני, למה, אמרתי, למה את בוכה, מידן? מה, קרה משהו? אומרת, לא, פשוט התגעגעתי אליו. אתה רואה ילדה שאבא שלה לא יחזור. אתה רואה ילדה שאיבדה משהו טוב שהוא לא יחזור. ואני בתוך תוכי לא... בתחיית המתים בעזרת השם. אבל אני בתוך תוכי... אני יש לי ילדים, 5 ילדים. ואני בתוך תוכי יודע בעזרת השם, כן, אני לא יודע מה יהיה מחר. אבל אני יודע בתוך תוכי היום שעובדתית, היא תיכנס לחופה בלי אבא. עובדתית, היא תיכנס לחופה בלי אבא. לא יהיה שם אבא שילווה אותה. ואני רוצה להגיד לכם, זה אחד הדברים הכי קשים בעולם. ואני זכיתי להיות בחופות של ילדים, של בחורים, של נערות, שנכנסו לחופה בלי אבא. אתם לא יודעים איזה מחזה קשה זה. אתם לא יודעים איזה דבר כואב זה. אני לפני שבוע הייתי בחופה של... ילד נכנס לחופה ובלי אבא. ולפני חודש בירושלים, ברוריה, הבת של הרב בירמכר, שנרצח בירושלים, נכנסה לחופה בלי אבא. ואני כל שבוע, שבועיים רואה חופה שאין שם אבא. אתם לא יודעים איזה חופה כואבת זו. אתם לא יודעים איזה חופה כואבת זו, שאתה ביום שהכי שמח לילד, אין לו אבא שמתחת לחופה שלו. אני ככה עומד עם מידן הצדיקה הזו, ואני... והיא אומרת לי, אבא חסר לי. ואני יודע... בעזרת השם היא תדע להיכנס לחופה, ואבא שלה לא יהיה שם. וזה כואב בלב. אני הייתי בשבעה בתל אביב. נכנסתי, ראיתי 4 ילדים יושבים על... 3 ילדים יושבים על כיסא ככה רגיל, ואחד ישב על כיסאות שהיו אחד על השני. ילד קטן ישב, אולי בן, לא יודע... ילד קטן, עוד לא היה, עוד לא בר מצווה. 11. ואני מדבר על כמה חשוב להחזיק ביתומים, באלמנות, באנשים שהם לבד בחיים, שעזבו אותם, שלא עזבו אותם בכוונה. עזבו אותם כי ככה הקדוש ברוך הוא החליט. והתפקיד שלנו לרחם עליהם. התפקיד שלנו לקחת אותם ולעשות איתם את המצווה הכי גדולה. ואני מסתכל ומדבר, ובא לי הילד הזה ואומר לי, נתתי שיעור ואומר לי, אבל אבא שלי מה? אבא שלי יבוא לבר מצווה שלי, נכון הרב? מה אני אגיד לו? אני יודע שהוא לא יבוא. אני יודע שאבא שלו לא יהיה בבר מצווה. אבל מה תגיד לילד בן 11 שעוד שנתיים בר מצווה, מה תגיד לו? אתה יודע שאבא שלו לא יהיה בבר מצווה. יוטה, מה תגיד לילד הזה? אמרתי לו, בעזרת השם, עד אז יהיה בסדר.
אני אומר לפעמים, הבאנו ילדים לעולם. אנחנו אחראים עליהם, קריית שמונה. אנחנו הגב שלהם. אנחנו האור שלהם. אנחנו הכוח שלהם. אנחנו התקווה שלהם. מצידי תיסע לאן שאתה רוצה. מצידי תשב בכלא. מצידי אתה מתגרשת. מצידי אני לא יודע, התעלמנת, לא יודע מה קרה לך, ברחת. אל תברח מהילדים שלך. אל תתרחק מהילדים שלך. תן להם אותך על מלא. אני לפעמים אומר, אנשים נוסעים לחו"ל לעבוד, לפרנס, ברחו, לא יודע מה חובות, קורה. אני אומר, הקדוש ברוך הוא, זו דעתי. יחלקו עליי, זה בסדר. למה יש את השיחת וידאו? כדי שעדיין אבא יוכל לראות את הבן שלו והבן יראה את אבא שלו. בשביל זה יש שיחת וידאו. והם הפכו את השיחת וידאו הזאת למכוערת, למעשים, לצחוקים, לדחקות, לסרטים זוועתיים. בשביל מה הבאנו ילדים? הנה הבן שלי פה ליד. אין טיול שנסעתי והילדים שלי לא איתי. אין מקום שהלכתי והילדים שלי לא איתי. אני רוצה שכל מה שראיתי בעולם שהם יראו. כל מה שחוויתי בעולם שהם יחוו. זה דרך העולם תמיד הייתה, קריית שמונה. שהורים היו מתפרנסים ומביאים הכל לילדים. שההורים היו מפרנסים, מביאים הכל למען הילדים, לא בשבילי, בשבילכם. לפעמים אני רואה זוגות צעירים, יש להם ילדים, איפה הילדים? השארנו אותם. בסדר, אני מבין תינוקות, אבל ילדים גדולים, ילדים בגיל שכבר זוכרים, ילדים שכבר חווים. אתם יודעים כמה זה חשוב לתת להם לחוות חוויות? אתה יודע כמה זה חשוב לתת להם לראות דברים? במקום שאתה יוצא ביום חמישי לאיזה בר עם חברים מתמסטל, אז תשב עם הילדים שלך, שתה איתם כוס יין, אתה תשתה. קצת תהיה עם ראש טוב, תחבק אותם, תנשק אותם. במקום לשתות באיזה מקום זר ולחבק ולשתות ולנשק אחרים. משם אין עתיד, משם אין תקווה, משם לא תבוא ישועה, משם לא יבוא הנחת. הנחת יבוא מהבית, מהילדים שלך. במקום לשחק בחוץ ולהפסיד, שחק איתם בבית, תרוויח. אתה משחק באיזה מקום קלפים, מפסיד את הבית שלך. בוא תרוויח את הבית בחינם. שחק איתם בבית קלפים. במקום להפסיד בית ולפרק בית, בוא תבנה בית עם אותם קלפים, רק עם הילדים שלך. למה הבאנו ילדים? למה אנחנו מתאהבים לילדים? למה אנחנו כל כך רוצים ילדים? מה זה אמא מרביצה לילד שלה? מה זה אמא מכה את הבן שלה? אומרת ההלכה, ארורה אותה אמא. ילד בגיל חינוך, ילד בגיל קטן, אפשר לחנך אותו, ילד קטן, מחנכים אותו. מה? ילד בגיל קטן, אפשר לחנך אותו, אבא יכול לחנך את הבן שלו. הבן שלי ליאור, היה ילד כזה, קצת שובב כזה שהיה קטן. אני מודה, לא פעם ולא פעמיים אמרתי לו, היי, פה עד לפה, תעצור. אבל הילד גדל, גיל 10, 11, 12, זהו, מי ייגע בו? בחיים לא. אני אוריד את היד שלי ואני לא ייגע בו. זה כבר גבר, זה ילד. איזה טמטום של אבא, אמא, מרביצים לילדים. מכים ילדים. זה לא שק חבטות, קריית שמונה. אני צועק את זה בהרבה שיעורים שלי, אסור להרים יד על ילדים. במיוחד שהם כבר גדולים. במיוחד שהם כבר בעלי דעת, הם כבר מבינים, הם זוכרים. הם לא ישכחו לך את המכות האלה בחיים. מי שחושב שממכות משתפרים, ממכות לומדים שידע, ממכות נהיים יותר גרועים ותת-אנושיים, ולא שוכחים שקיבלו מכות מההורים. היום דיברנו עם ליד באות, אמרתי לו ליד, אני פעם רבתי איתכם? היה לי פעם ויכוח עם הילדים שלי? אבא איתכם פעם רב? אף פעם לא רבתי עם בן פורד, אף פעם לא רבתי עם הילדים שלי. אף פעם לא התווכחתי עם הילדים שלי, אף פעם. בן פורד יוסף, מה אני רוצה ומבקש שמביאים לי?
למה? יש בינינו כבוד. יש בינינו אכפת לי ממך. יש בינינו, תזכור, מה שיש לי זה שלך. מה שאני עושה למענך. מה שאני חי, אני נושם בשבילך. הילד שלי שאל אותו, הנה פה. אם יש לי בכיס 400 שקל, 350 שלך. אני מסתפק ב-50. ילד שגודל בהבנה הזאת שאבא חי בשבילי, הוא יחזיר לך, הוא יחיה גם בשבילך. אבל ילד שחי בהבנה שאבא שלי אכפת לו רק מעצמו, אבא שלי מת רק על עצמו, אבא שלי אוהב רק לעצמו, אבא שלי אכפת לו רק מעצמו, הילד הזה בסוף יהיה רק לעצמו, ושאתה תרצה את הבן שלך בשבילך, לא יהיה לך, כי אתה חיית לעצמך. אחר כך אבא מתפלא, למה הוא לא אוהב אותי? למה הוא לא... איך הוא יאהב אותך? אתה קורא לו בשמות, מכנה אותו במילים, איך הוא יאהב אותך? כל בית צריך לשמור על דרכי נימוס והתנהגות מתאימה, והחובה, החובה מוטלת על כל בני המשפחה, הוא בייחוד, הוא על ההורים. אבא צריך לעבוד דוגמה. אבא צריך לעבוד דוגמה להיות בן אדם. זה שהבן שלך מתנהג בצורה יפה, זה כי הוא ראה אותך מתנהג בצורה יפה. זה שהבן שלך מחר יירק על מישהו, כי הוא ראה אותך יורק על מישהו. זה שהבן שלך מחר מקלל בשוק, כי הוא ראה את אבא מקלל בבית. אני אומר, הבאתם ילדים? תהיו אחראים אליהם. אמר לי פעם ילד, כעסתי עליו, היום אני באמת אומר את זה, אומר, הם הביאו אותי, לא ביקשתי שיביאו אותי. אני לא ביקשתי מהם לבוא, הם הביאו אותי. אז למה הם הביאו אותי? כדי מה, לזרוק אותי? אנחנו בדור, סליחה שאני אומר את זה. אנחנו, אז אולי, אני אומר את זה, אומר לך את זה קבל עם ועדה פה, לא מתבייש. אני אומר לך את זה, לא מתבייש במי שאני, במה שחונכתי, במה שאני מתווה דרך לילדים שלי, ובתורה שאני לומד ומלמד. ואני עומד אחרי כל מילה שאני אומר, ואני אומר לכם את זה פה בלי למצמץ. תקחו את זה איך שאתם רוצים, זאת אמת התורה וזה דרך העולם, ואם לא נהיה כאלה, הפסדנו את התכלית של להביא ילדים לעולם. ותזכרו מה אני אומר לכם. ילד צריך לדעת. אני פה אבא, כל עוד אני חי, אני פה חי רק בשבילך. אני לא אומר לך שאני חי בשבילך, אני אראה לך. אני אוכיח לך, אני אתעורר ואני ארדם, ואני אוכיח לך שקמתי והתעוררתי ונרדמתי ושוב קמתי בשבילך. ילד שחי בהבנה הזאת הוא ילד שחי. אני אומר להורים, אתה הולך קונה עצמך בגדים חדשים. תשים אותם בגדים. תחדש לילד. הוא לא ישכח לך. תפסיק להתרגש. תתחיל לרגש אותם. הילד הזה, כל... אני יוצא מאיזה מסעדה איתו, מאיזה שייק ב... של, ה... של השייק, של איך זה נקרא, ריבר, אני יודע. ריבר, פה ב... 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 בראש פינה. הילד הזה שותה שייק, נותן שלוק. אבא, תודה. מה תודה? תודה שקנית לי שייק. כשאתה מגדל ילד להכרת הטוב, אתה יודע איך גודל הילד? כשאתה מגדל ילד שאתה נותן לו חום ואהבה, אתה יודע איזה ילד אתה מגדל? אתה מגדל את הפרח הכי יפה בעולם. אנחנו הגענו לדור היום שכל אחד אכפת לו מעצמו. מביאים ילדים ואומרים שידאגו הם כבר גדולים. מה זה שידאגו הם גדולים? אתה תדאג להם עד היום האחרון שלך בחיים. אחרת, איזה יהודים אנחנו? איזה עם אנחנו? איפה התורה שלנו? תחיה כדי לתת להם לחיות. לך תראה כדי לתת להם לראות. לך תעשה כדי שהם יוכלו לעשות. אני אומר לכם את זה, אני רוצה להגיד את זה ואני חושש, אבל אני אגיד לכם את זה. שאתם מרחמים על ילדים יתומים שאין להם אבא ואמא. אני מרחם על ילדים שיש להם אבא ואמא והם יתומים. אתם מרחמים על ילדה שאתם יודעים שאבא שלה קבור, אני מרחם עליה, כואב לי עליה. אבל אני לא פחות מרחם על אותו ילד שבחיים לא קיבל מילה טובה מאבא שלו. הוא היתום הכי גדול. כי לדעת שאין לי אבא ואם היה או היה פה איתי, זה עוד נחמה. מאשר לדעת שיש לי אבא והוא נגדי,
זו הקללה והמכה הכי גדולה לילד. זה יתום אמיתי. אתם לא מבינים כמה השיחה הזו חשובה. אתה תופס ילדה בת 18 לשיחה של שעתיים באוטו. היא הולכת הביתה, אתה שינית לה את המוח. אתה נותן לה מניסיון חיים. אתה נותן לה מהחוכמת חיים. אתה משתף כמה כואב לך, כמה אתה אוהב, כמה אכפת לך, כמה תחבק אותה, תנשק אותה, תחמיא לה. הדימוי העצמי של הילד, אתה יודע איך גודל? שאבא שלו כל 5 דקות אומר לו, אין מתוק כמוך, אין יפה כמוך. כל החברים, אני, תבינו, אני רוצה להגיד לכם, למה את בוכה צדיקה? היא בסדר? את בסדר? למה את בוכה? בסדר? רוצה לשתות? רוצה לשתות? בטוח? אתה יוצא משיעור, יותם. אתה יוצא משיעור, אתה שומע ילדים אומרים לך, אבא שלי קורא לי אפס, אבא שלי קורא לי מטומטם, אבא שלי קורא לי כישלון, אבא שלי קורא לי לא יצא ממך כלום. אני אומר לו, וזה כואב לך? הוא אומר, מה זה כואב לי? אם אבא שלי חושב עליי ככה, אולי הוא צודק, הרב. אומרת הגמרא, סוד ההצלחה של הילד להצליח, זה לא כי הוא נולד מצליח. זה כי האמינו בו שהוא יצליח. מה סוד ההצלחה של הילד? האמינו בו שהוא יצליח. הוא לא היה צריך להצליח. הוא לא אמור להצליח. הוא לא חכם גדול. אין לו כזה, אבל האמינו בו. אתה האמנת בו. יש ילדים באים אליי עם כישרונות. עם כישרונות. אתה אומר, בואי נעשה כישרון, זה ודאי יצליח. ואתה רואה אותו נפול, גמור. למה? כי בבית לא מאמינים בו. בבית כל הזמן מרביצים לו. בבית כל הזמן קוראים לו במילים כמו בוגד, מתונף, מנובל, אני לא סובלת אותך. ככה מדברת אמא לילדים שלה. אבא צריך להיות חומת מגן לילדים שלו. אבא צריך להיות מגננה לילדים שלו. מה, לא משנה אם יש לך כובע, זקן, פאות, ז'קט, אתה רב, אתה חוסיד. שכולם ידעו, אם הילד הזה לא מתעסקים, זה תיגע בו, אתה נגעת בקודש קודשים. אני באתי פעם למנהל בית ספר של הילדים, אמרתי לו, תקשיב טוב, לא פאות, לא זקן, לא זה בגדי עבודה. עוד פעם אחת, הילד פה ייפגע, אתה תיפגע. ואני אפגע. והנה אני מוקלט ואני מוסרט ואני לא רואה ממטר. לא אותך ולא אף אחד, עד הילדים שלי. תיגע בהם, זה הסוף שלך. הבן שלי יצא נפוח. אמרתי לו, תתפנצ'ר, אל תדאג. תהיה רגוע. אמר לי, אבא, אתה באמת תעשה לו את זה? אמרתי לו, אם צריך, זה תהיה רק ההתחלה. מי זה פוטין לידי? יום אחרי הוא חזר לבית ספר, הלך. אמרתי לו, איך היה בית ספר? הוא אומר, וואלה, אבא, אני אגיד לך את האמת, המנהל ראה אותי, אני אוהב אותך, מה שלומך? המורה ראה אותי, אמר, אתה כמו הבן שלי. אמרתי לו, ואיך הרגשת? הוא אומר, אז אבא, בחרת, אבל שטויה. ילד צריך לדעת. אבא שלי פה לסדר לי. אבא שלי פה לדאוג לי. אבא שלי פה לתקן לי. אבא שלי פה לתת לי גב. אבא, מה אתה? נחנח אתה, מה אתה? מה אתה? אתה נמושה אתה, מה אתה? אבא, המנהל היום אמר עליי שאני שמן. קבל את זה באמונה. מה אמונה? אבא אמר שאני מלא, שאני קציצה. זה לא הוא אמר, זה השם אמר. תגיד לי, אתה אבא, אתה דפוק? אתה אבא, אתה חושב שאתה חסיד רבנו ברכיה? קודם כל תפל במנהל ובמורה הזה, מיד! שתהיה הפעם האחרונה שהוא דיבר לילד כמו שהוא דיבר לבן שלך. לכל ילד. קודם כל. תקשר אליו, סע אליו. אל תהיל תרים אותו. אחר כך תבוא לבן שלך, תגיד לו, בן, חיים שלי זה טופל. עכשיו תדע לך שזה מת השם קבל באהבה. אבל זה טופל. מה אתם סמרטוטים? מתעללים בבן שלך, אתה אומר לי זה אמונה? אתה תסביר לו מתישהו זה באמונה, אבל תראה לו שלאמונה הזאת יש פנים.
יש גב. יש אבא. היה לי איזה אחד בכדורגל היה מציק לי. איזה, לא משנה. ספק היהודי. מציק לי, מה הייתי שנתיים מעליי שיחקתי. הייתי, ברוך השם. העלו אותי בגיל 12 עם אנשים, עם ילדים בני 14, וזה הבדל גדול להיות אותם. והיה איזה אחד, אלכס. מה הוא היה מציק לי, היה רודף אחר זה, היה מציק לי. אני יום אחד באתי לאבא שלי, אמרתי לו, אבא, וואלה, זה מציק לי. אמר לי, תראה, אני יכול לטפל בזה, אמר לי. אמר לי, אני אבוא לכדורגל, אני אשאיר אותו בלי רגליים, את אבא שלו בלי ידיים, ואת המאמן בלי שיניים. אתה רוצה, עכשיו זה יקרה. אמרתי לו, אבל אבא, מה הפתרון? אמר לי, יש לי פתרון אחד בשבילך. קח אבן, איכשהו מציק לך. קח אבן, רוץ אליו! אמרתי לו, מה? קח את הרוץ אליו! ותראו לו שתוך לזרוק עליו. אמרתי לו, אבא, כן, אל תדאג עליי. וואלה, באתי יום אחרי לאימון, חיפשתי שהוא יציק לי. באתי כל שנייה אליו, אה? אז הוא אומר לי, מה? אמרתי לו, למי אתה מה? אמר לי, זהו, אמרתי, זוז. רצתי להביא אבן ורצתי אליו. עד היום לא מצאתי אותו. הוא לא חזר לאימונים. מי הביא לי כוח? אבא שלי. הוא לא גידל אותי להיות אלים, הוא גידל אותי שיש לך גב ואבא. הוא גידל אותי, אתה לא לבד. הוא גידל אותי, מה שאני עושה זה בשבילך. אני אומר, אתה הולך לטייל, קח את הילדים שלך. יש לך יום חופש, קח את הילדים שלך. יש לך איזה יום שאתה יודע שעכשיו יש לך איזה יום שאתה יכול ככה לנוח, תוציא את הבן שלך מהבית ספר, תגיד לו, מהבית ספר הזה אף אחד לא נהיה פרופסור, הכל בסדר. הכל בסדר, קורונה שנתיים הייתם בבית, יאללה צא, בוא. קח אותו טיול, תראה לו את המפל, תראה לו פה את הנחל. לך איתו, קנה לו איזה מיץ, שב איתו באוטו, תאכל איתו משהו, דבר איתו. אתה תשקיע בו 300 שקל, אתה תרוויח ממנו 300 ימים של נחת. היום הוא משקיע בעצמו, משקיע בחברים שלו, משקיע בחברה שלו, משקיע בבן זוג שלו, בבית זוג שלו, משקיע בעצמו. ואיפה הבן שלו? זרוק ברחובות, מחפש אבא שיתייחס אליו. אנשים פה בהלם, ילדה יתומה, בלי אבא, בלי אמא. זה קשה, זה קשה, אתם לא יודעים כמה זה... שלא תדעו כמה זה קשה. להיות בלי אמא, להיות בלי אבא זה קשה. אבל יותר קשה שיש לך אבא ואימא שלא מתייחסים אליך. לפני שאני אמשיך את השיעור, אני רוצה להקריא לכם משהו שהילד הזה ליד כתב לי. אני, בימי הולדת שלהם, השתבח שמולד, אני אוסף, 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 מה שאני יכול, מה שיש לי. ואני אוסף, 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 הם יודעים, הם תמיד יודעים. מה יש לי? שלכם. אני עם הז'קט הזה, עם החולצה הזו, עם הנעליים האלה, אני כבר שנים מסתדר. קבוע. ברוך השם. מסתדר. יותם, אני מסתדר. הנה, ליד פה לידי. מתי אבא, אתה זוכר שאבא קנה משהו חדש לעצמו? אה? מתי? כמה? לפני הרבה זמן. זה אם לא אברהם או איזה מישהו או מישהי, משהו שיש לנו איזה צדקת עכשיו, מזל, שככה מניו יורק ככה אמרת, אני לא מעניין אותי, אני ראיתי הכל בחיים, אני מעניין אותי שלהם יהיה, שהם יתחדשו. ואני בימי הולדת תמיד, יום הולדת, אני מוציא אותם לאיזה טיול. כל יום, לא כל יום הולדת טיול אחר. משהו אחר, פעם פה, פעם שם. פעם היה יום הולדת של הבת שלי הגדולה, זה היה חרמון. הבן שלי זה היה מטולה, כל הזמן משהו אחר עם איזו אטרקציה ומסעדה ופה אצל שמחה ובניו שהם בראש פינה שהבעל הבית שם, אנחנו חברים מאוד טובים ובאמת אני מאוד, מאוד, אוהב, מאוד אוהב אותם. אז לליעד היה יום הולדת אחרון מכל השלושה, הם שלושה שבוע אחרי שבוע, לא, חודש, מה לא, לא להקריא? למה לא חיים?
כפרה עליך, אבא שלי. אל תדאג, אל תדאג. אני סנן מילים, טוב? סומך עליי? לא, בלי סנן. טוב, באמת, כל אחד מהם כתב לי, הבת שלי סופיה היא הראשונה, אבא תודה. אחרי שבועיים שלוש זה ליאור, אבא תודה, ליעד הוא האחרון, אחר כך באה הודיה, ואחר כך זה ארינה, זה רחוק. טוב, אני... הוא ככה את הטלפון של אמא שלי אצלו, ותשמעו מה ילד כותב לי. אני לא חס שלום, אני רק רוצה ככה לקרוא לכם מה הוא כתב לי, זה השמחה האמיתית של החיים. אני תמיד אומר, תורה, ילדים, זה המנה העיקרית. אישה זה כינוח. אישה זה השתבח שמולד. השתבח שמולד. צריך לתת כבוד לאישה, לאהוב את האישה, להתייחס לאישה, הכל האישה, להיות, להמליך אותה. אם היא ממליכה אותך, תעשה אותה מלכה. אין ספק פה, חס שלום, ההפך, מה? במיוחד שיש אישה טובה, מגיע לה את הכי טוב בעולם. אבל יש אנשים בעולם שתסלחו לי, אין להם תחליף. אי אפשר להתגרש מהם. אי אפשר להחליף אותם. הגמרא אמרה, יהיו לך 100, אחד יהיה חסר, אתה תרגיש שיש לך חוסר בלב גדול. מי זה הילדים? אז אני הורדתי אותו בבית והלכתי לעשות כמה סידורים, והוא אצל אמא שלי, תראו מה, אני רוצה להקריא לכם מה הוא כתב לי על היום הולדת שלו, שזה היה לפני שבועיים. נכון חיים? אני אקריא טוב. ברשותך. אבא, אני אוהב אתכם. מה שעשיתם למעני לא מובן בכלל. שימחתם אותי בכל מה שעשינו, שככה שמחנו, וככה שימחתם אותי, וככה שמחתם, ואני שמחתי הרבה יותר מהשמחה שלכם. אני אוהב אתכם יותר משכל אחד אוהב אתכם בעולם, תאמינו לי. אתם לא יודעים איך היה כיף שככה שמחתם, דיברתם, צחקתם, שרציתם לעשות לי הפתעה ולהביא את דוד סבי, אבל אבא שתדע שהוא גילה לי, חה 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 חה. ושאמרתם לי, ברור, תביא את יונתי, תביא את ורד, תביא את נטלי, תביא את מי שאתה רוצה, תביא את כולם עליי, רק תהנה. אבא, אני ממש ממש מודה לכם. המסעדה, החרמון, הקארטינג, המפל, הדלק, הכל. היה כיף, מושלם, מצחיק ומטורף. אני אוהב אתכם ממש. אני רק רוצה להגיד לכם משהו, שזה ממש חשוב לי. כשנכנסנו לקארטינג ולחרמון, אז היו אותנו עוד ילדים. וכשנכנסנו למקומות האלה, הם היו בשוק. ככה הוא כותב לי. כי זו פעם ראשונה שהם ראו שלג, וזו פעם ראשונה שהם ראו מכוניות כאלה מהירות נוסעות על מסלול ומתנגשות. הוא אומר, לא רק משם הם היו בהלם, מעוד מקומות שהיינו, הם היו ממש בשוק. הוא אומר, ובזמן ששילמתם על הקארטינג, אז סתם הוא אומר, לקחתי את אחד הילדים שם, והראיתי להם את המקום. והם אמרו, יו, וואו. וואו, וואו, יו, וואו. אומר, ואבא, ובלב שלי, אני אומר לעצמי, שאנחנו, הודיה, הקטנה, אני, ליאור, סופיה, כולנו, אנחנו לא אומרים יו, וואו, משום דבר מזה. לא כי אנחנו לא שמחים, כי מבחינתנו זה רגיל בחיים, שכבר ראינו הכל. אתם מבינים מה אני מתכוון? כאילו, אני אומר, כמה יש לנו מזל בחיים שיש לנו אבא כמוך. הוא בוכה. אני חיים שלי. בוא אליי, בוא אליי. קוש קוש. איך לאבנו? נראה לי הפעם אתה צריך לך.
אני רק רוצה להצחיק אתכם, אני כותב לו, וואו, עם דמעות, גמרת אותי לב של אבא, מה עשית לי? מה הוא כותב לי? אבא, אני בעצמי בכיתי באמצע, רע, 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 רע. וכמובן שהגבתי לו שכל מה שנתתי לכם, זה גם המקום ככה להודות, אני רוצה להקריא את ההמשך, בזה אני אמשיך את השיעור. אז אני אקריא להם מה שכתבתי לך, אני כתבתי לו, אני אתן לכם את החיים שלי. והתודה באמת זה לא לי, זה לקדוש ברוך הוא, ששלח לי אנשים טובים שמחזיקים בי ונותנים לי לתת לכם, שדואגים שלא יחסר לי ולכם שום דבר, שתמיד חושבים עלינו, תודה להם, התפילות עליהם, הם אמנם בודדים, אבל אתה יודע מי הם, אין הרבה, אבל הם הכי טובים בעולם. שליחי הקדוש ברוך הוא. אוהב אותך וככה. למה הקראתי לכם את זה? אין לכם מושג כמה ילד מבין, כמה ילד הוא חכם, כמה ילד הוא משכיל, כמה ילד הוא לא טמבל, כדי לדעת מאיזה מקום עשית לו, מאיפה הבאת לו, וכמה אתה חשוב לו, כמה הוא חשוב לך. ילד יודע, לאבא שלי אין, או לאבא שלי יש, אבל הילד הזה יודע שאבא שלי ייתן לי גם איפה שאין לו. והיו ימים, ואני לא מתבייש להגיד לכם, ולפעמים אני עובר ימים לא קלים, שאין לי, שאני לא יכול לתת להם, שאין לי. ומי שמכיר אותי סביבי, לא תמיד אני יכול לתת להם. אבל שאני לא יכול לתת להם, אני מוצא לתת להם, קודם כל את עצמי. ואני לוקח דברים הכי קטנים, הכי מעטים, ואני עושה מזה משהו. ואפילו אני אגיד לכם, המולדת של ליאור הבן שלי, יש רואה חשבון אצלנו בארגון, לא משנה, שהוא מעביר לי איזה סכום, עוזר לי בתאריך מסוים, והמולדת של הבן שלי נפל יום לפני, ולא יכולתי, ואמרתי, אני רוצה לעשות את הכי טוב, אם אני בן אדם כזה, אם אני עושה, אני עושה את הכי טוב, או שלא עושה בכלל. קיצוני, ברוך השם. כן, אדם הולך למסעדה, או שהוא הולך למסעדה ואוכל כל מה שבא לו, הוא הולך למסעדה הכי טובה, בוא נגיד, לא, תביא לי רק את זה, רק את זה, לא. תהנה עד הסוף, אל תלך, תמתין שיהיה לך. באמת, איך שקיבלתי, וזה ישר, לקחתי, הלכתי, נהניתי איתם. גם איפה שאין לי, ושאין לי ואני לא יכול, אז אני עושה דברים אחרים. אז אני לוקח אותם לים, אני לוקח כדור, אני משחק איתם, אני עושה איתם, אני נהנה איתם, אני צוחק איתם, אני מדבר איתם, אני שומע מוזיקה איתם, אני רוקד איתם. אני שלהם, אני אבא שלהם. וזה לא משנה איפה אני. זה לא משנה מה קרה לי, מה קרה, איפה הייתי, לאן הלכתי. זה הילדים שלי. אם לא נהיה אחראים למה שהבאנו, אנחנו נאבד את עצמנו. כי הכאב הכי גדול בעולם זה הצער של ילדינו. צער גידול ילדים. למה זה נקרא צער גידול בנים? למה יש צער מגידול בנים? כי לא גידלת אותם, אז אתה תצטער מהם. לא מבחינת גידלת, אל תקרי גידלת אותם, אלא הגדלת אותם, תגדיל אותם. הבן שלי בת 17, אני אומר לו תמיד, אני מאמין בך שאתה תצליח, ואתה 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 ואתה, ואני אומר לו תמיד, אם אתה היית חס שלום חילוני, זה היה סוף העולם מבחינתי. כזה ילד יפה, כזה ילד ילד השתבח שמולד. ואתה נותן לו כוח, ואתה אומר לו, דע לך, כל ההצלחה שאבא מצליח, ואבא יש לו קהל, ובא, ואמרתי לו, הצלחה זה לא, הצלחה זה שאתה בא לשיעור, ואחרי השיעור מישהו אומר לך, אתה הצלת לי את החיים. זה, הצלחה זה שאתה בא לשיעור, ואתה שומע שמישהו אומר לך, בזכותך אני חיה. ואתה בא לשיעור, ואתה רואה בחור שאומר לך, בזכותך לא התאבדתי. ואתה בא לשיעור, ומישהו אומר לך, בזכותך, ובזכותך, זה הצלחה. הצלחה זה לא שום דבר. הצלחה זה שהצלת אנשים, ניצלת להם את החיים. רמטכ"ל, מה הצלחה? כל מפקד, כל אדם עם תארים, מה הצלחה שלו? שהוא עשה איזה פעולה, הוא עשה מעשה, הוא קיבל איזה עיטור, הוא קיבל איזה מדליה. איך בן אדם מתהדר בהצלחות שלו? בוא תראה את הגביעים והמדליות שיש לי. אני ניצחתי. מה הצלחה של אבא בחיים? שהילד שלי לא מתייעץ עם השכן,
שהילד שלי לא בודק עם רב אחר. שהילד שלי לא צריך ללכת לשום מקום, יש לו את אבא שלו, שהוא חבר שלו, הוא ידיד שלו, הוא הרב שלו, הוא שותף שלו, הוא ידיד, הוא חבר נפש שלו. איך הבת שלי אמרה לאיזה מישהו, אני לא מתייעצת עם רבנים, לא מאמינה ברבנים. אני יש לי את אבא שלי. אבא שלי ייעץ לי הכי טוב בעולם, הוא יודע לייעץ לכולם, לי הוא לא ייעץ. אחת כמה וכמה. למה? כי יודעת שכל מה שאני אגיד לך בחיים ואני ארצה בשבילך, אני ארצה את הכי טוב בשבילך, כי אני אוהב אותך. לא במילים, כי אני הוכחתי לך. אני עשיתי למענך. קחו את השיעור הזה לחיים, קריית שמונה. קחו אחרי השיעור הזה מטרה. הילדים האלה אני חי למענם. אני חי בשבילם, אני יש לי הסכם עם הילדים שלי. אתם לא מאכזבים אותי? אני לא מאכזב אתכם. אבל אתם לא מאכזבים אותי. אני לא אכזב אתכם, כל צעד בחיים שאני אעשה. אם לא תגידי לו אוקיי, לא עושה אותו. ליאת, נכון ככה חיים שלי? ילד בן 14. שנים על גבי שאני אומר לו, חיים. אם אני הולך לעשות משהו ואתה לא מוצא חן בעיניך, אני לא עושה. אבל אם אתה תעשה משהו לא מוצא חן בעיניך, אתה לא עושה. הסכם. הדדי, לא צריך ללכת בכתב. בלי מכות, בלי להרביץ, בלי אלימות. בלי גרזנים. אני לפעמים בא למקומות, אני רואה מקום ואני אומר לעצמי, מה? אני פה לבד ובלי ילדים ראיתי? אין דבר כזה, אני שבוע הבא מביא אותם. שהם יראו את העולם. ילד מגיע לגיל 18-19, הוא שבע. הוא מגיע לגיל 18-19, הוא לא רעב. הוא לא בא לו לאכול, לטרוף, להרוס. הוא כבר בנית אותו. הוא כבר בנוי. מה זה אבא אומר לבן שלו? אפס. אבא אומר לבן שלו, יא כישלון, יא נכשל. מה זה? איזה אבא זה? תינוף. אבא צריך להאמין בבן שלו. אני רואה ילדים מתנכלים להם ההורים. עומרי. ילד אומר לי, הרב, אני לא נרקומן, לא סמים, לא... אני לא עשיתי שום דבר, אני בסך הכל... למה ככה, הרב? מצד שני, אני רואה לפעמים הורים, ילד נרקומן, הוא צדיק, הוא צדיק, הוא יהיה צדיק, הוא נרקומן, הוא צדיק. ילד רע, אומרת לו, אין כמו ילד שלי. וילד טוב, אומרים ילד זה, אתה מבין, הכל הפוך. יש, אני אומר לך, באים אליי ילדים אחרי השיעור בוכים, אבא לא רוצה קשר איתי. אבא לא מתייחס אליי. אני עשיתי בדיקה, לא סטטיסטית באיזה סקר. מהחיים, משמונה שנים של זיכוי הרבים. רוב הילדות שגרות בכפרים עם ערבים, רוב, לא כולם, זה ילדות שיש להם אבא ואמא. רק אבא ואמא לא אכפת להם מהילדים שלהם. לא שמרו עליהם, לא הגנו עליהם, לא נתנו להם חום, לא אהבה, לא יחס, לא כסף. ילד הולך לאיזה מקום, לא יודע מאיפה, הולך, תן לו שיהיה לו את ה-200-300 שקל בכיס. תגיד לו, תאריך את זה, אני עובד קשה בשביל זה. אבל שיהיה לך בכיס, יש לו ביטחון, הוא פתאום בא לו משהו, הוא צריך משהו, הוא קונה משהו. יש שם ילדים מסכנים, הולכים לאיזה מקום, אבא שלהם 20 שקל לא נותן להם, ויש לו, לא שאין לו. מה אומר לו? אתה לא צריך. שתגדל תבין, תעבוד בשביל זה, אני עבדתי כזה. תגידי, בשביל מה אתה עובד? איך אמרתי היום לאדריכל יניב, הייתי היום בשדה נחמיה? אמרתי ליניב האדריכל היום. אמרתי לו, יניב, כל מה שאני בחיים שלי עושה, יעשה, אעשה, עשיתי, תמיד חשבתי, זה טוב לילדים שלי? כן או לא. עכשיו אני אעשה פעולה, זה יבייש את הילדים שלי? אני לא עושה. זה יכבד אותם? אני עושה. זה יעציב אותם? אני לא עושה. זה ישמח אותם? אני עושה. כל פעולה בחיים, הכי קיצונית שעברתי, ועברתי בחיים, ועשיתי מהלכים, ועשיתי שינויים בחיים, ועשיתי הרבה שינויים בחיים שלי. ושיניתי דברים בחיים שלי, וזזתי מכאן לשם, ועברתי מפה לשם, ועשיתי. אבל שום צעד שעשיתי לא היה בצער של הילדים. כל צעד, הנה הילד שלי פה. צעד ש... ליד זה אתה תהיה שמח? כן, אבא. לא תהיה עצוב? לא. מבטיח? עושה. אתה תהיה עצוב? לא עושה. אני מעדיף להיות עצוב, אני לא אתה. אני אסבול ולא אתה. אני אבקה, לא אתה. הילד הזה שומע ככה, הוא אומר שאבא שלי ישמח, אני אשמח. ומחר, אתה תשמח מזה שהוא שמח. והוא ישמח מהשמחה שלך. ת,
השיעור הזה, קריית שמונה, לא יעבירו בבית ספר חילוני. את זה לא יעבירו בבית ספר חולני. זה אותו בית ספר. את זה לא יעבירו בשום אוניברסיטה, פקולטה, מכללה, צבא, משטרה, משרד משפטי כזה או אחר. את זה לשמחתי, שלש צערי, יעבירו את זה בבית משפחת אזולאי, ובעוד בתים שעושים שיעורי תורה, ובבתי כנסת שעושים שיעורי תורה. ואיפה שיש תורה, יש מצוות, והם מביאו אותנו למעשים טובים. ומעשה הכי טוב בעולם, זה שאתה כבר אבא, תהיה אבא. ולהיות אבא היום, סליחה שאני אומר את זה, אם אני הייתי אחראי לאלה שרוצים להיות אבות, הייתי מבקש מהם להוציא רישיונות. כי בשביל להיות אבא, צריך רישיון. זה אחריות. כמו שצריך רישיון לרכב כדי שלא תעשה שטות, לא תמות, לא תדרוס, תדע את החוקים, גם בשביל להיות הורים צריך לדעת הרבה בחיים. ויש הרבה מה ללמוד. לא חסר. כדי שהילדים שלנו יהיו ילדים בריאים. וגם אם יעברו ניסיונות, תהיה להם אמונה. אמונת חכמים, אמונת חיים. זה תורת חיים. כשהילדה שלך בא אומרת לך, אבא, אני קצת שמנתי. חיים שלי, אין יותר רפאמך. ובשבילך דיאטה זה בשנייה. וידעת כמה כאלה רצו לעשות דיאטה? בואי תראי תמונה של אנורקסים, איך הם נראים. ככה את רוצה להיראות, עדיף? לא. אבל אבא, אני שמנה, את לא שמנה. ואת הכי יפה, ואם תחזיר, אולי תהיה פחות יפה. גם אם היא תישאר ככה, יהיה לה טוב. ואם היא תעשה דיאטה, אז יהיה לה עוד יותר סבבה. אבל היא לא תהיה בוכה. אבא, אני מרגישה לפעמים שאני קצת נחסית. למה את נחסית? מה חסר לך? לא, הולכים לדברים, הולך לדברים קשה. רציתי לפתוח חשבון בנק, דחו לי בשלושה שבועות. ויש כאלה שיש להם חשבון בנק, וכל היום מהבנק, מתי תחזיר את המינוס? מתי תביא את ההלוואה? רוצה לקבל כזה טלפון מהבנק? לא. אז תקי, עדיף שלא ילך בנק. אבא, ואיך אתה מסביר את זה שאני רציתי לעבוד באיזו עבודה וקיבלו אותי, ועכשיו אמרו שאם אני עובד לא ב-18, אז... אמרתי, ואם בעבודה שהיית עובדת, חשלום, היה קורה משהו בדרך, והיית חוזרת מאותו יום בפיגוע שהיה בחדרה? וואי, לא חשבתי על זה. אבא, חיים שלי, תודה. בוא, אבא, בוא, אני חייב את חיבוק, בוא. אמרתי, את חיבוק, יא קרירה. אבא, יש רגעים ששחרר, בוא. זה סופיה. קל גלו, נכון? יום אחרי זה כותבת לך, וואי, אבא, מה עשתם לי עם השיחה אתמול? אבא, וואו, אני חיה באמונה. אני אומר, גם אני חי. שיחה. אני רוצה לבקש מכם, אחרי שלמדנו את השיעור, והיה סיבה ותכלית לשיעור, התוצאה צריכה להיות כזו. אם ההורים שלכם לא היו כאלה, תהיו אתם הורים כאלה. ואם השתבח שמו לעד, אתם עדיין לא הורים. היום למדנו, ותתחילו ללמוד להיות הורים לילדים. ואם אתם מכירים הורים שהם פוגמים בלהיות הורים טובים, אז בשביל זה יש פה את משפחת אזולאי, את יוטה, המתח שלו, את כל המשפחה והחברים המתוקים שמזמינים שיעורי תורה, כדי שנשתנה בחיים, נשנה את החיים, נשנה לאחרים. בזה שנלמד את התורה, את התורה, את המוסר, את הערכים. ובעיקר בשיעור היום, בנושא של היום, להיות הורים לילדים. קחו את השיעור הזה לחיים. פעם בשבוע קחו את הילדים לטייל. קחו לכם יום בשבוע, שלישי הזה טיילים, בבוקר, צהריים, בערב, לא יודע, מטיילים. הולכים טייל. הוא לא, בגיל הזה אתה רוצה לקחת אותו. אולי הוא ייקח אותך. תקשיבו לי, פעם בשבוע קחו אותם לאכול. תאמינו לי, אני אומר לכם, תקשיבו לי. אתם על כל כך הרבה שטויות זורקים 100 שקל? אני יודע מה אני אומר לכם, אני גם יש לי את החיים משלי. על כל כך הרבה שטויות זורקים 100-200 שקל, תאמינו לי, קחו את ה-100-200, אל זרקו אותם. שימו אותם, תכתבו במעטפה לילדים. קחו אותם פעם בשבוע לאיזה מקום לאכול.
צאו איתם לאיזה מסעדה, לאיזה פיצה, סתם שבו איתם, תהנו איתם, צחקו איתם. אתם לא מבינים כמה זה כוח לילדים. קחו לכם פרויקט, פעם בשבוע, שיחה עם הילד שלי. לשאול אותו מה שלמה, מה הוא עובר, מה עובר עליו. להיפתח. תן לו יצא מהחיים. תן לו איזשהו משפט טוב. תן לו איזשהו תובנה חדשה. תן לו לשמוע אותך מדבר עם אחרים. תן לו לשמוע את החיים. אתם תשנו להם את החיים לילדים. תאספו. יש לכם פה, במקום בזבז על זה ועל זה, הבן אדם בא ואומר לי, מה, אבל אני אומר לו, תעשן פחות או אל תעשן בכלל. קח את הכסף של הסיגריות, אתה לא יודע, במקום לשרוף כסף, אתה תבנה ילדים, אתה תבנה חיים. תתחילו לחיות חיים אחרים, חיים של ההורים של פעם, שהם חיו בשבילנו. אתמול, שתדע לך. יש בחור בשם קובי בן דוד, תשמע יותם. יש בחור בשם קובי בן דוד. הוא אומר לי, הרב, מאז שאימא שלי לא בבית, הבית נהיה שומם, אין בית. כל הבית היה רק ריחות של בשולים, בישולים, בישולים. אימא שלי, כל הזמן הבגדים שלו היו אקונומיקה וכתמים של שמן, טריפולטיים. שמן, מדבור, הוא אומר, גדלנו על בית, על אימא, על חום, על אהבה. פעם לא היה צריך להסביר את השיעור הזה, זה היה מובן מאליו, כולם היו כאלה. היום צריך להסביר את השיעור הזה, כי שכחנו את התורה. שכחנו את המהות ואת התכלית של מה זה להביא ילדים. מה זה להיקרא אבא? להיקרא אבא זה לא הכי חשוב. להיות אבא זה החשוב. ובעזרת השם, אחרי השיעור הזה, אני רוצה שתשקיעו בהשקעה בטוחה. השקעה בטוחה זה להשקיע בילדים. תשקיעו בהם. תשקיעו בהם. אתם הולכים לאנשהו? קחו אותם איתכם. אתה הולך לעבודה, אתה יכול לקחת אותו? קח אותו לעבודה. יעריך מה זה עבודה. יעזור לך טיפה, ירגיש אותך, יגדל איתך. אתה יודע מה זה אבא גודל עם הבן שלו? אבא מגדיל את הבן שלו? לא יהיה לו צער ממנו. תאמינו לי. יש יוצא מן הכלל, אבל הכלל, שמי שטיפח, תמך, גידל, הגדיל את הילדים, הם עשו לו שמחה בחיים. אני מקווה שהתחזקנו. אני מקווה שהתחזקנו. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. רגע לפני שקמים והולכים, רגע לפני שיוצאים ורגע לפני שאני חוזר למרכז הארץ ועוזב את הצפון האהוב שאני מאוד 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 אוהב, אני רוצה להודות פה בהזדמנות הזאת לעומרי גיגי, גיקס אנטריקוט, שאירח אותי באהבה ואת ילדיי, את משפחתי, בכזו אהבה, בכזה שפע, בכזו מתיקות, בכזה טעם מיוחד. באמת, עומרי, אני מודה לך. באמת, בשמי ובשם כל ילדיי, תודה רבה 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 רבה. אני כמובן מודה ליותם אזולאי, שהוא לב שלי, אני אוהב אותו. מתוק מדבש, הוא ואח שלו, וכל המשפחה שלו, ובטוח אני, בטוחני, שמי שתהיה אשתו, תזכה לגבר, וואלה, אחלה גבר. ומי שיהיו הילדים שלו, יזכו ודאי לי. שיהיה להם אבא נאמן, טוב, מתוק ואוהב. שיהיה לך זיווג הגון במהרה, אשת חיל, בעזרת השם. ואני בטוח שמה שבחרת, או שאתה בוחר, או שתבחר, אני בטוח שאתה בוחר נכון. אני סומך עליך, קושקוש. קהל קדוש, רק לפני שיוצאים, קריית שמונה, שלושה דברים לאלה שצופים בבית או כאן. מי שרוצה להזמין שיעור לקריית שמונה, מי שרוצה להזמין שיעור לקריית שמונה, או לכל מקום שהוא רוצה להזמין שיעור אליו, או בבית, לכל עיר שאתם נמצאים בה, אפשר להזמין ב-052-977-1033, אני אחזור, 052-977-1033. דבר שני, מי שרוצה להזמין את הספר מהבית, האמא והבן, ומי שרוצה לקנות את הספר פה, האמא והבן, אז יכול פה לקנות מיותם האהוב שלי, יש פה נקודת מכירה גם בקריית שמונה ובצפון. מי שרוצה להזמין את הספר מהבית, 050-90-80-9890-050-90-80-9890. קהל קדוש, קריית שמונה, אני מודה לכם שהוזמנתי.
אני מודה לך שאת זמנכם, ממונכם, כספכם, כוחכם, את ליבכם אתם נותנים לתורה ולא דברים בטלים. שמתם אותו במקום הזה באמת כדי לעשות טוב לעצמנו, לכם ולאחרים. ועל זה אני בשם השם מודה לכם שזיקיתם את ישראל וגדלתם תורה והדרתם. ככה הקדוש ברוך הוא ישמח אתכם וייתן לכם חיים של תורה, אורה, שמחה, ששון ועיקר. קריית שמונה, תודה שהייתם, נשארתם, התרגשתם, צחקתם איתי, חזקתם איתי ובכיתם איתי. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאור אב את ההורים של חבלו להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שהיא